פרק ל"ג. ואולם שמענה איוב מילי וכל דברי האזינה. הננה פתחתי פי, דיברה לשוני וחיכי. יושר ליבי אמרי, ודעת שפתי ברור מללו. רוח אל עשתני, ונשמת שדי תחייני. אם תוכל השיבני, ערך לפני התייצבה. הן אני חפיך לאל, מחומר קורצתי גם אני. הנה אמתי לא תבעתקה, ואכפי עליך לא יכבד. אך אמרת באוזני, וכל מילין אשמע. זך אני בלי פשע, חף אנוכי ולא עוון לי. הן תנועות עלי ימצא, יחשבני לאויב לו. ישם בשד רגלי, ישמור כל אורחותי. הן זאת לא צדקת אענקה, כי ירבה אלוה מאנוש. מדוע אליו ריבותה, כי כל דבריו לא יענה? כי באחת ידבר אל, ובשתיים לא ישורנה. בחלום חזיון לילה, בנפול תרדמה על אנשים, בתנומות עלי משכב, אז יגלה אוזן אנשים, ובמוסרם יחתום. להסיר אדם מעשה, וגבה מגבר יחסה. יחסוך נפשו מן נשחת, וחייתו מעבור בשלח. והוכח במכאוב על משכבו, ורוב עצמיו איתן, וזיהמתו חייתו לחם, ונפשו מאכל תאווה. ייחל בשרו מרואי, ושופו עצמותיו לא ראו, ותקרב לשחת נפשו, וחייתו לממיתים. אם יש עליו מלאך מליץ אחד, מיני א' להגיד לאדם יושרו. ויחוננו ויאמר, פדעהו מרדת שחת, מצאתי חופר. רוטפש בשרו מן נוער, ישוב לימי עלומיו. יעתר אל אלוה וירצהו, וירא פניו בתרועה, וישב לאנוש צדקתו. ישור על אנשים ויאמר, חטאתי וישר העוויתי, ולא שבה לי. פדה נפשו מעבור בשחת, וחייתו באור תראה. הן כל אלה יפעל אל, פעמיים שלוש עם גבר, להשיב נפשו מן נשחת, לאור באור החיים. הקשב איוב, שמע לי, החרש ואנוכי אדבר. אם יש מילין השיבני, דבר כי חפצתי צדקך. אם אין, אתה שמע לי, החרש ואאלפך חוכמה. פרק ל"ד. ויען אליהו ויאמר, שמעו חכמים מילי, ויודעים האזינו לי. כי אוזן מילין תבחן, וחך יטעם לאכול. משפט נבחרה לנו, נדעה בינינו מה טוב. כי אמר איוב, צדקתי, ואל הסיר משפטי. על משפטי אכזב, אנוש חיצי וליפשע. מי גבר כאיוב, ישתה לעג כמים, וארח לחברה עם פועלי אבן, וללכת עם אנשי רשע. כי אמר, לא יסכון גבר ברצותו עם אלוהים. לכן אנשי לבב שמעו לי, חלילה לאל מרשע ושדי מעוול, כי פועל אדם ישלם לו, וכאורח איש ימציאנו. אף אמנם אל לא ירשיע, ושדי לא יעוות משפט. מי פקד עליו ארצה? ומי שם תבל כולה? אם ישים אליו ליבו, רוחו ונשמתו אליו יאסוף, יגבע כל בשר יחד,
ואדם על עפר ישוב. ואם בינה שמעה זאת, האזינה לכל מילי. האף שונא משפט יחבוש, ואם צדיק כביר תרשיע, האמור למלך בליעל, רשע אל נדיבים, אשר לא נשא פני שרים, ולא ניכר שוע לפני דל, כי מעשה ידיו כולם, רגע ימותו, וחצות לילה יגועשו עם ויעבורו, ויסירו אביר לו ויד. כי עיניו על דרכי איש, וכל צעדיו יראה, אין חושך ואין צל מוות, להיסתר שם פועלי אוון. כי לא על איש ישים עוד, להלוך אל אל במשפט, ירוע כבירים לו חקר, ויעמד אחרים תחתם, לכן יכיר מעבדיהם, והפך לילה וידכאו, תחת רשעים ספקם, במקום רואים, אשר על כן סרו מאחריו, וכל דרכיו לא השכילו, להביא עליו צעקת דל, וצעקת עניים ישמע. והוא ישקיט, ומי ירשיע? ויסתר פנים, ומי ישורנו? ועל גוי ועל אדם יחד, ממלוך אדם חנף, ממוקשי עם. כי אל אל האמר נשאתי, לא אחבול, בלעדי אחזה אתה הורני, אם עוול פעלתי, לא אוסיף. המעמך ישלמנה, כי מאסת, כי אתה תבחר ולא אני. ומה ידעת דבר? אנשי לבב יאמרו לי, וגבר חכם שומע לי, איוב לא ודעת ידבר, ודבריו לא והשכל. אבי ייבחן איוב עד נצח, על תשובות באנשי אוון. כי יוסיף על חטאתו פשע, בינינו יספוק, וירב אמריו לאל.